להיכנס באונותיים. לא יודע לרוץ, לא יודע מה אתה עושה שם. רץ על המעקה בטיחות, קופץ והוא לא מפתח לי מצנעת. הרי אתה שוכב לפני שאתה קופץ. תראה, גם זה לא עלה לי... תראה, במקום שלי. אז איפה אני ארד? לידי, לא במקום שלי. מקום שלך אתה... מניאק. בראולר, בואו, שמתי בראולר בשביל להביא לך מכות. לא, רק לא מכות. יש לנו סנסור. אני שמתי סנסור. יש עלינו עוד סנסור! אין סיכוי שיש עלינו, כי אני שמתי. מאיפה הם שמו עלינו סנסור? בית כחול, ניסו לצלוב, יש לו צלף, יש לו קושקע נראה לי. בוא לזיין אותו, אתה מוכן? מה, לרוץ אליו? כן. יאללה, בוא. אני שם סנסור עלש לשם. יאללה. אין שם אף אחד. ירו בי מפה. לא, ירו בך מהערים נראה לי. הנה, הם רצו, הם רצו אחורה. הם רצו לזה. אז תוריד את הסנסור שלהם. הורדתי. אה, קושקה. מה, הם לא היו פה בכלל. Net call. Supply drop incoming. Any tick? Just a sniper scope. Ah. First sniper. גם לי אין תיק, עומר. גם לי אין תיק. אין לי תיק. אה, מצאתי תיק. אין לי מקום לכלום. מצאתי תיק. כל הכבוד, אומה. תודה. יש לי עוד סנסור. אם אתה מוצא סקופ 2... לעולם, אני לא אביא לך. לא הייתי פה. היה פה ארגז, פתחו פה ארגז. יש פה קונקשן. עומר, נראה לי שצריך להתקדם. צריך לעוף. יאללה בוא נעוף. יש לנו סירה פה? לא צריך סירה. צריך לעלות להר, לא? אה, אתה רוצה ללכת למדבר? בוא. אני רוצה ללכת לפאב. למדבר. אין סירה אחי, לילה טוב. אה? בוא. אין בעיה.
בוא. איפה הסירה? היא לא פה? הסירה נעלמה. יש בגשר, אני רואה. טוב, ירו עליו. בוא ניקח את הסירה ונעבור צד שני, יש פה סירה למטה. יש פה רכב. זה הרכב שפיצצתי, אחי. בוא למטה. הוא עוד חי הרכב. לא, אני לא אוהב את הסירה הזאת. אוי אוי אוי, אנחנו מחוץ לזון עכשיו נהיה. אך, יא עומר, אך. יאללה, תינק, תינק כבר. נו, תינק. רגע. טראומה, אני שונא אותך. אני שונא. איך זה מרגיש? אתה מוריד לי את הטראומה? עשית לי בכוונה, אה? כן. בכוונה, אה? איפה כל הבני שרמוטות? הנה הבן שרמוט הראשי. סע כבר, סע. לאן לנסוע? לחץ על הגז. לאן לנסוע? אתה לא לוחץ על הגז. מה, לא אכלת ארוחה? לא, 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 לא שמאלה, מה פתאום, מה פתאום? סגירתי את צד ימין. אתה רוצה לעלות פה צד ימין? Further collapse expected. Travel to indicated safe zone. Where are you going? לאן אתה הולך? מה עושים? בוא לאח! מה לאן אתה הולך? הלכתי מאחורי הסלע! אין לי שתי חיים! אין לי! תן! תראה לי... סמק. בוא, אתה בא, יש פה אנשים למעלה. סתם, אני לא יודע אם יש. ארמור 2 שלי צריך שפצור. אני אעמוד פה בצד ושפצר אותו. ממש! איזה נקודה קטנה יש לך בשפצור. שלי צריך את התיקונים. נכון, אתה צריך. תראה איזה, היה לך נקודה קטנה. קר, מודה. לא צריך. לאן הולכים? כל הבתים האדומים פה? ארגז? שלקחו אותו אבל מזדיינים בתחת. יש פה רכביה. יאו? לא, הרכב הזה לא... לא עובד יותר. Supply drop inbound. אני צריך סקופ 2, אין פה באזור? לעולם אתה לא תתקוף 2. יש פה רכב. לא מעניין. יש פה מסעית, אייל. עובדת? יש פה ארגז צ'קים. יש פה חלת רטיק. סתם רצים. בוא לבתים האדומים.
בוא נשאר פה בצל, בוא, בוא ננוח. ממש, לא, היו פה. אוי ואבוי, אוי ואבוי, אין לי זמן להתארגן. אל תבוא לבית שלי. יש פה סמור. יש שם בהכל, צריך לקחת את הסמור. תשאר פה בתוך הבית, היה כיף. זהו, תשאר באזור הזה, תשאר. בוא איפה שאני. איפה הדרופ? איפה יש דרופ? בוא איפה שאני. שומע זה. בואו אליי, בואו אליי, חברים וחברות, בואו אליי. מה זה? שלפו בזוק או איפשהו? היי, מפה ממול. ראיתי אותם. לא, מלמעלה. כן, אבל יש אנשים פה ממול, אחורינו, בבתים פה, בבית פה, בוא. יורים מלמעלה, מהר, יורים, ניסו אותם, לראות מישהו. יש פה שתיים פה. אין! אמרתי לך. יש חולת עירייה, חולת עירייה. אוי, נשרף למוות. אוי, יורים עליי מהצד. למה מכונת עירייה עוד יורה עליי? הרגתי את שניהם. אוי, צולפים בי מהצד, אל. וואו, וואו, מכל הצדדים צולפים בי. זה, בוא, בוא אחורה, בוא אחורה, בוא אחורה. למה מכונת עירייה עוד יורה? פוצצה? לא יודע, מקווה. Circle collapse imminent. Get to safety. Sensor, cast a sensor. אוי, לי מקום. איפה התיק של השרמוט השני? הנה. זה, אל תהיה מול הזה. הנה, התפוצץ. אני לוקח פה דברים. שתי ספולקר יש עליי, מה אני צריך את זה? אין סקופ ארבע למישהו? לא, מה יש לך? בא לי כל... זה אני עם הקושקה. זה אתה שמת את הברקט? כן. אין סקופ שתיים? לא בדקתי. מה אני יכול לזרוק פה? פרנויה, סקולקר. שקר. קח סקולקר. אין לי מקום. תכף האלה מהר יבוא, שתדע. איפה הדלת? מה זה, הדלת התפוצצה. אני מת, הדלת התפוצצה. תהליך חיים אומר. הם באים, הם באים, הם באים! מפה, תכונן. להביא אומר לא מאוד חליל. אוי, אזון. קח תקח חיים. אין זמן, אזון. זה קאמפרים אנחנו. אין שומר רכב, שיבוא לפה, שיבוא אליי, איפה אתה? Be advised, further collapse expected. Relocate to safe zone. אני רואה את הרכב, ממול. כן, בוא, בוא אליי, בוא. כל מה תראה, בוא, תראה אותי. אוי, לא. טוב, עומר. אל תתמהמה, לא להתמהמה. וואלה דין. אני
אה, איפה? מלמעלה. אימאלה, אימאלה זה הריגה. אימאלה זה הריגה. הרגת אותם? איזה הדשוט, אתה לא מאמין. איפה הוא בא? מלמעלה. סקופ 4. אני חלב חיים. אימאלה, אתה לא יודע איזה הריגה, עומר. אני בטירוף. עומר, סנסור, קח סנסורים. רגע, עליתי חיים. לא סנסורים. וואי וואי, צריך לעלות גם זה. פה סנסורים, אין פה סנסורים. לקחתי, לקחתי. תעלה זה. אוי, מלא. יאללה, אין זמן, אין זמן. אה, יש חיים בעצם, נראה לי. יאללה, בוא זון, נזל. מי פתח את הדלת, אתה? אני, סגרתי את הפתות. פה זון, אבל אולי יש פה אנשים? אין, ממול! אני רואה אותם, ראיתי, ראיתי. איפה? קלטו אותנו גם. צד ימינה, הלכו ימינה? יש גם מצד שמאל ראיתי. אתה רץ פה? אני שומע אנשים מעל. ממול. לא, לא ממול, אני יודע שיש אנשים מול. נכנסת לך הבית. נכנסת לך הבית. איזה בכחול? וואי וואי, אין זמן. 6:45, יואו. זה אתה רץ לפה? עכשיו הם הלכו. זהו, יש אנשים מימין, עומר. הולכים לצאת עכשיו, הולכים לצאת עכשיו. מימין? כן. מה זה? שטוב. אני אין. מה זה? יש אנשים מימין, תדע. איפה הם? מה, הם התקדמו יכול להיות? בוא לכיוון הסדר. אה, יש אנשים מול! איפה? אני רואה? קרוב! יש עוד איתו, יש עוד אחד. אה, ממול! תראה בו! וואי, אומר אין לי חיים. וואי, כמה מת קיטי. בוא לסנסור שלנו, בוא. בוא, טוב לנו, טוב. עומר, אני מפעיל רחפן. אני שם משמן מאחורה. יש אנשים בגשר, אנשים בגשר. אחד, שם בריקייד. בגשר? איזה גשר? בגשר. אני רואה. זהר שלא יבואו לנו מאחורה, חכה. אה, הוא ברח, הוא כבר לא בגשר, טוב לנו. תסתכל פה קרוב. תסתכל אחורה ממש. אה, מתחת לגשר הייתי?
כמה אנשים? משהו עלה. אנחנו בזון, כן? אני שם סנסור עלינו. שים, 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 אני מפעיל עוד פעם את ה... תן לכולם להריב, שכולם יריבו. הם פה מאחורינו, שמאלה. אחד, אחד פה מאחורינו, אחד בבריקט, אתה יכול להרוג אותו. מת, יופי. הורדתי אותו אדשוט. יופי, מסמן את השאר, יש פה שניים. כמה נשארו, עומר? זה אנחנו נגד שניהם? שתיים, שתיים. איפה הם? אז הנה, אני מסמן לך אותם. מה, הוא מציל אותו נראה לי, הוא הציל אותו. מה פתאום, הורדתי אותו. אני רואה, צמן. צמן. יופי, יופי, יופי. צמן, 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 צמן. לתקוף, לתקוף, לתקוף. אוי, לא. זורק רימון לבפנים. גדול, אימאלה, אימאלה, זה משחק, עומר. איזה ווין, איזה ווין. עומר, עומר, אני משש הריגות. סטנד דאון. וואו, גגוני נראה לי. איזה ווין, אה? שמע.